מי מגיע לייעוץ זוגי? אני אגיד ככה, מי לא מגיע לייעוץ זוגי? אז יש אנשים שטוב להם, אז הם יותר נדירים. יש אנשים שקצת רע להם, אז הם לא מגיעים. אנשים יותר נדירים שמגיעים לייעוץ זוגי זה אנשים שאומרים, משהו קצת לא עובד, זה לא בכיוון הנכון ואני רוצה לשפר. הלוואי שיהיו לי הרבה לקוחות כאלה. מי שכן מגיע בדרך כלל זה אנשים שקשה להם, ועוד יותר קשה להם, ועוד יותר מיושים, ועוד מפריע להם, והם רוצים שינוי, הם רוצים שמשהו ישתנה, שיקרה משהו אחרת. סליחה שאני קוטעת אותך, אבל אתה מתכוון, הלוואי שיהיו לי יותר לקוחות כאלה, כי אתה מתכוון שאתה היית רוצה שאנשים יתפסו את זה בנקודה הזו, כשזה רק מתחיל להיות קשה, ויבואו אז, ולא ייתנו לזה להידרדר, נכון? הייתי רוצה שהם יגיעו לפני שהם מתחתנים. לפני שהם מתחתנים? לפני שהם מתחתנים. מה אתה אומר? אבל לפני שהם מתחתנים אין בעיות, לא? לפני שהם מתחתנים אין בעיות, כי שם יש מנוע מאוד נעים של אהבה ושל אכפתיות ושל איזושהי רגישות. זה לא תמיד שאין בעיות, אבל יש שם משהו שעוזר לבני הזוג להחליק את הבעיות ולעבור עליהם. בסוג של אופטימיות, סוג של אכפתיות, סוג של אוקיי, אני אוהב אותה, אז לא נורא, נדלג על זה. הבעיות קיימות, אבל כשהרגישות, האכפתיות הזאת, הרצון להיות קרוב והעומס של החיים מתגבר עם הזמן, אז כשהדברים הטובים יורדים והעומס גדל, אז אותן בעיות שהיו קטנות בהתחלה, עכשיו הן מאוד גדולות, צריך להיות סתם בעיה, כמו למה היא מנקה את הכל ולא גומרת לשים את הסמרטוט במקום, למה? אז זה בעיה קטנה, אבל כשאין את האכפתיות ואין את ה... ויש עומס גדול, אז בעיה קטנה הופך להיות בעיה גדולה, ורוב הזוגות הם בעצם מתמודדים עם בעיות קטנות שהם לא יודעים לפתור והן הולכות ומחמירות, וגם יש בעיות גדולות שגם אותן צריך לפתור.